שלום, בוקר טוב לכולם. יש לנו פה נוכחות מאוד נכבדת. המפגש שלנו היום הוא מפגש שחותם את השנה שהייתה שנה עשירה ופוריה, מפגשים מעניינים, מרתקים, מרצים בכל מיני נושאים, ובחרנו לסיים את השנה במשהו שחורג. אבל אני לא שומעת אותה. שחורג קצת, בבקשה, מי שלא סגר את המיקרופון שלו, שיסגור אותו. ובכן, אנחנו חותמים את השנה במפגש ייחודי, אנחנו קוראים למפגשים שלנו מפגשים אקטואליים עם המשפט העברי, אבל לרגל הסיום שלנו ולרגל התקופה המיוחדת שאנחנו נמצאים בה, אז פנינו לידידי דוקטור דורון סרבי, שהוא ראש החוג לימודי ארץ ישראל במכללה אקדמית הרצוג, לבוא ולהשכיל אותנו מידיעותיו הרבות. אני את דוקטור סרבי דורון אני מכיר כבר שנים רבות בזכותה של אשתי, שמשתתפת באופן קבוע בסיורים שדורון מדריך בהם, סיורים הנקראים חבלים ומקורות, שבהם מסיירים בארץ ישראל בשטח וגם עם תנ"ך ביד, ולומדים ומשכילים בצורה בלתי רגילה. דורון הוא בור סוד שאינו מאבד טיפה, ויש המון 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 ידיעות שאנחנו נהנים מהם מתורתו ומידיעותיו. ובכן, אני לא רוצה לקחת יותר מדי מזמנו, אני רק אומר שדורון הוא גם איש מחקר וגם איש חינוך וגם איש שטח, כפי שאמרתי, אז בוא תכניס אותנו לעולמן של התעודות בתקופת מרד בר כוכבא. דורון, רשות הדיבור אליך. תודה מיכאל על כל בבקשה, עוד רק עניין אחד, מי שלא סגר את המיקרופון שלו, בבקשה לסגור אותו, כדי שזה לא יפריע. אני לא אטריד אותך, תקשיב, אני אנסה ככה. איך אני עושה את זה? איך אני יכול? מיוט, כן. בבקשה, לסגור מיקרופונים, ומי שיכול לפתוח את המצלמה שלו, יבורך. בבקשה. טוב, תודה רבה מיכאל, תודה רבה גם על האירוח ועל הפורום. טוב שהקדמת את מה שהקדמת, כי באמת בפורום של משפטנים, אני חייב להקדים ולומר שאני בא מהשדה, לא מהמשפט, לא ממשפט עברי. ודאי כשמורי פרופסור קצוף יושב כאן, אז זה כל דבר על המבול כשנוח יושב בקהל. אני למדתי אצלך, לא יודע אם אתה זוכר, מבוא לפפירולוגיה, וגם איתך, מיכאי, אני חושב שקראנו ביחד את הארכיון של בבטה, אי שם לפני כמעט 30 שנה נדמה לי, קצת פחות. לא, 25 שנה אולי. בכל מקרה, באמת מה שאני מנסה או ארצה להביא כאן בשעה הקרובה, זה בעיקר את המרחב הגיאוגרפי ואת הקשר שבינו לבין התעודות. כמובן שבזמן כל כך קצר לא נוכל באמת להתעמק, אבל אני חושב שכן נכון לתת איזושהי פרספקטיבה, ככה איזה מבט על סך המצאי שיש לנו מבחינת התעודות במדבר יהודה, ובעיקר, וזה מה שאני אנסה לעשות כאן, קצת להבין תובנות או לחדד תובנות היסטוריות שקשורות למרד בר כוכבא לאור התעודות. אני רק אכנס פה למצגת ואני אשתף. תגידו לי שאתם רואים את זה במצב מלא, מיכאל? כן, בבקשה, כן, מצוין. מעולה. אז כמו שאתם רואים, קראתי לזה הצצה לספריית הפליטים של מרד בר כוכבא. הכותרת הזו מדברת בעד עצמה, היא בעצם אומרת שנסיבות הגעתן של רוב התעודות, לא כולן, כי חלקן הגיע בנסיבות של מרד החורבן, 62 שנה קודם לפרוץ מרד בר כוכבא, ספריית הפליטים היא בעצם קורפוס של תעודות שרובו הגיע בנסיבות הבריחה בסופו של מרד בר כוכבא אל מערות מדבר יהודה. כמובן שצריך לקחת בחשבון שיש פה גם אשליה אופטית, היות וסביר להניח שתעודות נמצאו בכל מקום, אלא
האקלים היבש במערות מדבר יהודה, אפשר לנו לגשת לחלק מסוים מן התעודות, וכל מחקר שעוסק בתעודות במדבר יהודה צריך לקחת בחשבון את הלוקליות הזאת, כן? זאת אומרת, באמת יש כאן איזה זום אין על משהו מאוד מאוד ממוקד, ממקומות מאוד מסוימים ביהודה, זה לא בהכרח משקף את כל מה שקרה ברחבי יהודה, ודאי לא את הגליל, ועוד מעט תראו את ההיבט הגיאוגרפי שאליו אני רומז. אגב, על הדרך התמונה שאתם רואים פה, צילמתי מתוך מערת הגולגלות בנחל צאלים. המערה הזאת עלתה על הכותרות ממש לאחרונה, במבצע הגדול של רשות העתיקות ניהלה, ממש ב5-6 השנים האחרונות, שזה גם קוריוז בפני עצמו. בדרך כלל, בכל מה שקשור לתעודות, הארכיאולוגים תמיד מגיעים אחרי שודדי העתיקות. כלומר, השוד במערות מדבר יהודה התחיל כבר בסוף שנות ה-40, אני מניח שכולכם מכירים את הרקע לתגליות מקומרן, כבר באביב 1947, אבל אפשר להגיד שעד היום המרדף הזה מתנהל בשטח. לפני 6 שנים, רשות העתיקות... רשות העתיקות... כן, יש פה איזה... סליחה, מי שלא יסגור את המיקרופון שלו, נצטרך להוציא אותו מן המפגש. בבקשה לכם. בסדר? תודה. אז רשות העתיקות, כן, מנסה היום ללכת צעד אחד קדימה ולהגיע אל המערות לפני שודדי העתיקות. נחל צאלים עלה לכותרות, ואני עוד אחזור אל הסוגיה של נחל צאלים בהמשך. אני חושב שאת ההרצאה הזאת צריך להקדיש לזכרו של יוסף אבירם, שהלך מאיתנו, והוא בן 107 בשבוע שעבר. אתם רואים פה בצד שמאל תמונה של יוסף אבירם ביד בן צבי כשחגיגו לו 100. אני מציין את זה כי יוסף אבירם בעצם היה המנהל של מבצע מדבר יהודה בשנת 1960-1961. למעשה היד המסנכרנת בין כל ה... מוסדות הארכיאולוגיים, כולם זוכרים את גאל ידין, את יוחנן אהרוני, את נחמן אביגד, את פסח בר אדון, את בעצם ארבעת מנהלי המשלחות, שאפשר להגיד, העלו את המסך מעל מרד בר כוכבא במדבר יהודה, אבל היד המנווטת של כל המפעל הגדול הזה, היה יוסף אבירם. לפני כעשור קיימנו איזשהו כנס לציון 50 שנה לגילוי גוד בר כוכבא, אצלנו בחוג ללימודי ארץ ישראל במכללת הרצוג, והזמנתי את יוסף אבירם. בעצם מבין כל ראשי המחנות, הוא היחיד שעוד נשאר אז בחיים, והוא סיפר, הוא עמד וסיפר איך יגאל ידין הגיע אליו ממש כמעשה אותו תלמידו של הלל, שבא אליו דקה לפני כניסת שבת, איך יגאל ידין מגיע אליו הישר ממדבר יהודה ובידו האיגרות של בר כוכבא, ויוסף אבירם עומד ומספר, באוזניי שמעתי אותו מספר את הסיפור הזה פעמיים, איך ידין בא ועל השולחן מניח את המזוודה שלו, ואבירם אומר לו, יגאל, עוד מעט שבת, מה כל כך דחוף? והוא מוציא זכוכית או שתי זכוכיות, ובין שתי הזכוכיות הייתה אחת מאיגרותיו של בר כוכבא, ואומר יוסף אבירם, יגאל אומר לי, קרא, ואני קורא משמעון בן כוסבא הנשיא על ישראל, עברית, אני קורא אותה עוד לפני שמישהו פיינח אותה, כאילו היא נכתבה אתמול. קיצור, יוסף אבירם באמת היה איש והרוח מאחורי גילוי, הגילויים במדבר יהודה, כמובן עוד הרבה הרבה מעבר, נהל החברה לחקירת ארץ ישראל ועתיקותיה, ואני אומר פה, שבוע אחרי לכתו, ביותו בן 107, צריך להזכיר גם אותו. כולנו מכירים את המשנה בתענית, 5 דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז ו-5 ב-9 באב, באמת בקוצר הזמן הולך ישר לעניין, אתם רואים בתשעה באב, 5 הדברים שלא יכנסו לארץ, חרב הבית בראשונה ובשנייה, והדגשתי בצבע אדום את נלכדה ביתר ונחרשה העיר, היות וצריך לשים לב לפרופורציות. כן, זאת אומרת, 2 מתוך 5 קשורים למרד בר כוכבא. מה זה אמור להגיד על המקום שמרד בר כוכבא תופס בזיכרון של חכמים, נכון להתגבשותה של המשנה? האם זה בגלל שזה האירוע האחרון המשמעותי לפני חתימת המשנה? האם זה אומר משהו על המשקל שלו ביחס לאחרים? ארכיאולוגית,
אני חושב שחייבים לומר את זה, ארכיאולוגית, ההרס, החורבן, הטראומה והטלטלה, בסופו של מרד בר כוכבא, גדולים יותר במימדים החומריים, מאשר מרד החורבן 62 שנה קודם לכן. אמנם אנחנו ככה בעיקר מעצימים את חורבן הבית, חורבן בית המקדש השני, אבל שוב אני אומר, אם אני בוחן ארכיאולוגית את הדברים, מרד בר כוכבא גדול המנו, ולכן אנחנו כבר לא מכנים את מרד, את המרד הגדול, המרד הגדול, כי מרד בר כוכבא גדול ממנו, ולכן במחקר, מי שקצת מכיר, אנחנו כבר מכנים אותו מרד החורבן, כלומר המרד הראשון מרד החורבן, והמרד השני מרד בר כוכבא. הסיבה שאני מביא כאן את השקופית הזאת, היא כדי לומר, שאם פעם התלבטנו על מה ולמה אני נזכרה במשנה, קודם כל נפילת ביתר ואחר כך חרישת העיר, וחרישת העיר אתם רואים אותה פה במטבע של איליה קפיטולינה, שהוטבע על ידי הרומאים, ואתם רואים פה בצד שמאל את המטבע משני צידיו, אתם רואים גם את הכתובת כל איל קפיט ואז קונדקטום, כן, הקולוניה איליה קפיטולינה שנוסדה, אתם רואים פה את השברים, אתם רואים את הקיסר, אתם רואים פה את הנס של אחד הלגיונות, וברור שנחרשה העיר, כן, הוא ביטוי שמשקף את הקמתה של איליה קפיטולינה, לכאורה אם הייתי הולך בעקבות המשנה, הייתי טועה לחשוב שקודם נלכדה ביתר, ואז אולי כעונש או כתגובה של השלטון הרומי על המרידה, הוקמה איליה קפיטולינה. כל התמונות שאתם רואים בתחתית השקופית, לקוחים מהחפירות של שלומית וקסלר בדולח, מרחבת הכותל המערבי, מהקצה המערבי של הרחבה, שהיום כל מי שמגיע אל הרחבה מכיר כמובן את בית הליבה, הבניין הגדול והחדש של הקרן למורשת הכותל המערבי שנבנה שם, ומה שאתם רואים כאן זה בעצם את הקרדו, את הקרדו המזרחי, והדבר החשוב ביותר, שגם משתקף היטב לא רק בהקשר של הקרדו, אלא גם בהקשרים ארכיאולוגיים אחרים, בספר של שלומית וקסלר בדולח שאתם רואים בצד ימין, שיצא אפשר להגיד די לאחרונה, הוא שהקמתה של איליה קפיטולינה, באופן חד משמעי, קודמת לפרוץ מרד בר כוכבא, כלומר עם קסיוס דיו, העדות ההיסטורית היחידה שיש לנו, ואני כרגע לצורך העניין לא מתייחס לספרות חז"ל כאל מקור היסטורי להכרת מרד בר כוכבא, מהרבה סיבות שלא ניכנס אליהם כאן כרגע. בכל מקרה, אם קסיוס דיו, המקור ההיסטורי היחיד על מרד בר כוכבא, מציין שהקמתה של איליה קפיטולינה גרמה לפולמוס לא קטן ולא קצר זמן, אם אני מצטט לפי אחד התרגומים, כן? לפולמוס לא קטן ולא קצר זמן, שכן היהודים לא יכלו לשאת את העובדה שנוכרים נוחלים את עירם ופולחנות זרים קונים בשבות, סוף ציטוט. אז באמת צריך להבין שקסיוס דיו, עדותו עדיפה במקרה הזה, על פני הסדר שאתם רואים פה בצבע אדום. כלומר, קודם כל, הקמתה של איליה קפיטולינה התרחשה בשנת 130, שנתיים אחר כך פרצה המלחמה כתוצאה מהתגובה היהודית להקמתה של איליה קפיטולינה. אז נכון, היא רק התחילה להיבנות, והמשכה המשיך להיבנות בשנים שאחרי מרד בר כוכבא, אבל אפשר בהחלט להגיד שקמתה של איליה קפיטולינה היא גורם ראשון במעלה וקודמת לפרוץ מרד בר כוכבא. למה אני אומר את זה? כי הסוגיה הזאת שעכשיו הזכרתי, שנדענו כל כך הרבה במחקר מה קדם למה ואיפה העדות של חז"ל עומדת ביחס לעדות של קסיוס דיו, בעצם משקפת שאנחנו לא באמת יודעים הרבה על מרד בר כוכבא. כלומר, מרד בר כוכבא משול לאיזה סימן שאלה שנמצא במרכזו של איזשהו מעגל. שמואל יבין היה בעצם הראשון שהוציא בשנת 1946 ספר על מרד בר כוכבא. כל מה שהיה בידו אז, עוד לא היו תעודות ולא היה שום דבר, היה רק חז"ל וקסיוס דיו. הוא פשוט כתב, היום אפשר להתייחס לזה כאל סוג של איזשהו רומן. הרבה הערכות, הרבה השערות, הרבה מזה כבר לא באמת מחזיק היום מים. אבל זה מה שהיה אז, לא היו תעודות. וכל מי שמחזיק את הספר הזה ביד, ובכלל צריך לומר, עד אז נכתב ספר אחד בלבד על מרד בר כוכבא, חוברת אחת בגרמנית, 114 עמודים בסך הכל, של כומר גרמני ששהה בדנמרק, ובמאה ה-19 כתב על מרד בר כוכבא, וגם אז זה לא היה בדיוק על מרד בר כוכבא, זה היה פשוט על סך כל המרידות האלה של סוף המאה הראשונה, ומהלכה של המאה השנייה לספירה.
וסטודנטים שלי היום, כשהם מציגים אצלי בקורס, באחד הקורסים על מרד בר כוכבא, כל מיני מצגות, אז הם עוד לוקחים מהאינטרנט כל מיני מפות ישנות שיש מאז שמסתובבות. ואתה מסתגל, אתה אומר, מה זאת אומרת? כוח אחד הגיע מכאן, וכוח אחד הגיע מכאן, ואז הכוח הזה נפל, ואז נכבשה ירושלים. אין, אנחנו לא באמת יודעים. זאת אומרת, ומרד בר כוכבא הוא סיפור עלום. למה אני אומר את זה? כי בעצם כל המשחק פה הוא הוואקום שאליו נכנסות כל הסוגיות הארכיאולוגיות, שבעצם מתפזרות להם ככה בתוך המעגל, וכל סוגיה מתחרה בחברתה כדי להיות קרובה ככל שניתן לליבת הסיפור ההיסטורי של מרד בר כוכבא. אני יודעתי, התעודות הם החומר אולי החשוב ביותר, המדבר ביותר, שנמצא בנקודה הקרובה ביותר לסימן שאלה, מן הסיבה הפשוטה, שחלק ניכר מן התעודות, לא הרבה, צריך לשים את הפרופורציות פה בשולחן, חלק ניכר מן התעודות נכתב ממש ערב מרד בר כוכבא, וחלק נכתב ממש במהלכו, ואל זה אני רוצה בעיקר להתייחס. מהם אותם פרוז'קטורים שנדלקו ככה מסביב כדי לנסות ולהאיר במרוצת השנים את מרד בר כוכבא? אז כמובן היה תמיד הספרות חז"ל, שזה הזכרתי קודם, ואז בשנת 1952 אפשר להגיד באמת עלה המסך מעל מרד בר כוכבא, כי שם בעצם התגלו התעודות הראשונות. זה היה תוך כדי כשרולן דבו, האב הדומיניקני, חפר בקומראן, ובאים אליו הבדואים משבט התעמרה, אותו שבט שגילה גם את המגילות הראשונות ב-1947, והם מציעים לו תעודה למחירה, הוא מיד מבין שזה לא חומר קומראני טיפוסי, הוא רואה שהיא כתובה על גבי פפירוס, הוא רואה את הכתב הקורסיבי, הוא רואה פקודות, הוא רואה את השם שמעון, כן? והוא ישר מבין שזה לא חומר קומראני קלאסי, הבדואים לוקחים אותו לוואדי מורבט, וכשהוא נכנס למערות, הוא מספר לימים איך הוא רואה עשרות של בדואים פשוט בורחים מפתחי ארבע המערות בוואדי מורבט, זה מה שרובכם מכירים בשם הדרג'ה, שפך הדרג'ה בואכה ים המלח, איפה שתמיד כל הקבוצות נתקעות בחשיכה וזוכות לחילוצים. בכל מקרה, הוא מבין שגם שם קדמו הוא הבדואים, אבל לשמחתו ולשמחת כולנו, הוא נכנס למערה ומנהל יחד עם לנקסטר הרדינג, מנהל מחלקת העתיקות הירדני, מנהל איתו חפירה קצרה בוואדי מורבט, והשלל עולה לכדי 175 תעודות שיצאו מתוך המערות בוואדי מורבט, רובן ככולן במרד בר כוכבא, מיעוטן אולי 5 או 6 תעודות ממרד, סליחה, ממרד בר כוכבא, 5 או 6 תעודות ממרד החורבן. יש עוד כמה תעודות מהתקופה הביזנטית, וגם אפילו 3 תעודות מהתקופה המוסלמית המוקדמת. אפשר להגיד שכאן באמת עלה המסך, מעל מרד בר כוכבא, אותה תעודה למפרע קיבלה את השם רובעת מספר 43, בעקבות זה התחיל המחקר של מערות המפלט. בשנות ה-70 הצטרפה לחגיגה החקירה של מערכות המסתור, שאלה המערכות תת-קרקעיות שנחצבו בידי אדם, להבדיל ממערות המפלט שהן כולן מערות קרסטיות, טבעיות, במצוקי נחלי מדבר יהודה, מערכות המסתור נחצבו בידי אדם, מחלק מההכנות למרד בר כוכבא, בעוד שמערות המפלט מייצגות את השלב שאחרי נפילת ביתר בשלהי מרד בר כוכבא, או מה שמכונה לפחות לפי חלק מן החוקרים, בשלפי השמד, כן, בסוף מרד בר כוכבא, פליטים בורחים למערות המפלט, ולכן הקונטקסט פה הוא שונה, וצריך לעשות את ההבחנה בין שני ההקשרים של מערכות מסתור ומערות מפלט. חקר המטבעות, אחרי מלחמת ששת הימים, שוד עתיקות מסיבי, או שוק העתיקות פורח, משטחי יהודה ושומרון, מגיעים הרבה מטבעות משוד שנמכרים או מוצאים למחירה בשוק העתיקות. לאו מילדנברג בשנת 1984 הוציא קטלוג של אלפי מטבעות, מתוכם 2,000 מטבעות טטרדרחמה, זה הסלע היפה הזה, כן, של חזית המקדש, וארבעת המגיעים עם השם שמעון, והכתובת למשל, שבלחר ישראל, שנה בית לחירות ישראל. וכאן באמת חקר המטבעות הלך ופרח. אם בעבר מטבעות בשוק העתיקות שמזכירות את השם אלעזר היו בגדר סימן שאלה,
מי הוא, מה הוא, לאיזה הקשר בכלל, לאיזה הקשר היסטוריה, מטבעות אלה שייכים, היום אנחנו יודעים קצת יותר לחבר אותם למשל למרד בר כוכבא. עכשיו, אני לא אכנס לסיפור שלנו מסמטיקה של חקר המטבעות, כי באמת אין לנו זמן, רוצים להגיע לתעודות, אני רק אומר שלאט לאט הלכו והצטרפו עוד בעוד תחומי מחקר, חקר הדרכים הרומיות, בעיקר צריך להזכיר פה את פרופסור ישראל הול המנוח, ואת פרופסור בנימין איזק בדל החיים, שעסקו בחקר הדרכים, ובעיקר הראו את, את אי השקט שכבר התרחש, או נקרא לזה השטח כבר רכש לפני מרד בר כוכבא, בין המרידות, וזה לאור חקר הדרכים הרומיות, למשל בעמק ישראל ומקומות אחרים, עם כתובות על אבני המיל וכן הלאה, וגם הדבר הזה תרם להכרתנו את מרד בר כוכבא. אחת התרומות המכריעות, אני חושב, הייתה של פרופסור ורנר אק הגרמני, בחקר דיפלומות של הצבא הרומי. המחקר הזה אפשר פשוט לאסוף כמעשה פאזל מעשרות מקומות ברחבי העולם, דיפלומות או כתובות הנצחה או הקדשה לגנרלים בצבא הרומי. ורנר אק ראה במאמר מאלף, שהפך להיות ממש פלטפורמה לחקר מרד בר כוכבא ב-Journal of Roman Archaeology בשנת 1999, כבר אי אפשר להתייחס למרד בר כוכבא בלי המאמר הזה, הוא הראה איך ניתן להתחקות אחרי הליגיונרים, איפה הם הוצבו, איפה הם שרתו, מצבת כוח האדם, ובכלל איך העולם הרומי ראה את מרד בר כוכבא. אגב, שם המאמר הוא The Bar Kokhba Revolt from the Roman Point of View. כן, אתם יודעים, מרד בר כוכבא הוא מחקר מאוד מאוד מקומי, מאוד ישראלי. החומר שיש בחוץ לארץ, מרד בר כוכבא, לא משתווה, לא מגיע לקסוליים, למשל לחקר הבקרה, או בכלל לחקר עם הבית השני, כמובן צריך לומר. הוא מחקר מאוד מאוד ישראלי, ובא ורנר אק ושם לנו הישראלים מן איזה מראה מול הפנים, הוא אומר, פעם אחת רגע תרימו את הראש ותראו איך המרד הזה נראה מרומא. מייקל ווייז הוציא ספר שנקרא Literacy in Language in Rome Judea. ספר שיצא לפני ב-2014 נדמה לי, משהו כזה. בפסקה הראשונה הוא אומר שמרד מתחיל ככה, מרד בר כוכבא היה בעצם ניצחון פירוס. או אם תרצו לומר, בעברית פשוטה, עוד ניצחון כזה, אומרת רומא ועבדנו. וזה באמת לא מובן. מה זאת אומרת? איך אפשר להבין ככה את מרד בר כוכבא? תמיד חשבנו שזה אירוע נקודתי, קצר מועד, 3.5 שנים, 3 שנים ומחצה עשה אדריאנוס מקיף על ביתר בלשון המדרש וירושלמי, ופתאום מסתבר שרומא לקחה את הסיפור הזה לא פשוט בכלל, וכל זה בין השאר על סמך חקר הדיפלומות והכתובות הלטיניות של העולם הרומי סביב השליש הראשון של המאה השנייה לספירה, קרי סביב מרד בר כוכבא. אגב, צריך לומר, בהקשר הזה שפרופסור, גם אותו צריך להזכיר פה בהקשר הזה, פרופסור אהרון אופנהיימר, שנפטר לאחרונה, פתח מאמר, את אחד המאמרים המסכנים של חקר מרד בר כוכבא במשפט, מרד בר כוכבא הוא שיאה ושברה של ההתנגדות היהודית לדורותיה. משפט אלום, שיאה ושברה, מה זאת אומרת? כן, זה המלחמה הכי גדולה וזה השבר הכי גדול, אז מאמר שלם שמראה למה באמת הקביעה הזאת בהחלט אפשרית, וזה באמת מתכתב פה עם חקר הדיפלומות של ברנר אק. ואז כמובן חפירות במרחב יהודי הכפרי, זה התחיל בדוקטורט של פרופסור בועז איסו, אוניברסיטת בר אילן, פרופסור זאב ספרי כמובן שעסק במרחב הכפרי עוד לפני כן, ובעיקר בעקבות הבנייה המואצת, סלילת הכבישים המודרניים, הגשרים והמנהרות שכולנו חווים, כן, היה כאן שר תחבורה שכיהן כמעט 10 שנים, ולא הייתה גבעה במרחב הכפרי הקדום שהוא לא השטיח כדי להעביר בו כביש. דבר כזה מחייב חפירות הצלה, וחפירות הצלה במרחב הררי, שדרכים קדומות לאו דווקא עברו בו, תמיד יעלה על איזשהו כפר קטן ונידח, ולכן הבנייה המואצת במדינת ישראל של היום, יצרה היכרות מדהימה של המרחב היהודי הכפרי, וגם הוא תורם את חלקו למרד בר כוכבא, בעקבות כל אלה אפשר לגשת תמיד אחר כך לקסיוס דיו, ולראות שאנחנו יכולים לקרוא בו הרבה ממה שקראנו בו, אפשר להגיד, ודאי עד 1952, אבל גם עד שנות ה-80 וה-90. עכשיו, בכל הדברים האלה, נכנסים החומרים הכתובים.
כשאנחנו אומרים תעודות בר כוכבה, אנחנו צריכים פה רק, אני אומר, לשים, להבהיר למה אנחנו בדיוק מתכוונים. תעודות זה שם, אפשר להתייחס אליו כמשהו מאוד מאוד כללי, אבל פה בהקשר הזה אני חושב שהוא משהו מאוד מאוד ספציפי דווקא. כלומר, אם מתייחסים לכל הטקסטואליה שיש לנו במדבר יהודה, כל מה שיצא מתוך כלל המערות במדבר יהודה, ועוד מעט תראו בתמונת על באמת מאיפה יוצאים כל החומרים האלה, אז צריך לחלק את כל החומרים הכתובים, כמו שאתם רואים פה, למגילות, איגרות ותעודות. לצורך העניין, אני עושה כאן איזה משהו מתודי, תראו, אני רוצה למחוק את מגילות קומראן ואת מגילות, את המגילות שהגיעו ממצדה, כי הן באמת לא נוגעות כי הוא זה למרד בר כוכבא, זה הקשר אחר, זה גם זמן אחר, ולכן אני עושה את זה כי הרבה אנשים שמים את כל החומר הכתוב בסל אחד, בסדר? ופשוט, וכן לא יעשה, בקיצור. ואנחנו נשארים בעצם עם שלוש הקבוצות שאתם רואים כאן, אתם רואים בצד ימין את המגילות הבר כוכביות, אנחנו מדברים בעצם למגילות מקראיות, כשאני אומר מגילות אני מתכוון למגילות מקראיות, שהובאו בנסיבות הפליטות, אם מדברים על ספריית הפליטים, על, על מגילות שהובאו בנסיבות הבריחה של הפליטים מארץ יהודה, מהרי יהודה אם תרצו, מגוש עציון, מהר חברון, ממרחב ירושלים, אל מערות המפלט, כמובן גם מעין גדי, ועוד מעט נדבר גם, נגיד מילה גם על עבר הירדן המזרחי. זאת קבוצה אחת. קבוצה שנייה היא מה שאנחנו קוראים documentary texts, כן? שזה התעודות הכלכליות והמשפטיות, שאת זה אתם אוהבים, כן? משפטנים באמת מתעסקים בדיוק באלה, כל החוזים והשטרות והכתובות וגט אחד, שזה גם דבר מעניין, שיש גט אחד בלבד, וגם על זה כבר נכתב על ידי חנן אשל משהו מעניין. אבל כל מה שקשור לשטרי מחר וחכירה, עסקאות נדלן, כל הדברים האלה נכנסים פה לתוך הקבוצה הזאת. אתם רואים שהמניפה הכרונולוגית מסתרת מלפני חורבן בית שני ועד מרד בר כוכבא. יש טיפה חומר גם אחרי מרד בר כוכבא. פה כמעט הכל כתוב על גבי פפירוס, יש כמה יוצאים מן הכלל, והסנסציה הגדולה של שנות ה-60, שזה מה שכולם בדרך כלל מכירים, כי יגאל ידין ידע לתת שואו, זה האיגרות, זה בעצם המכתבים. ובסך הכל יש לנו כאן קבוצה מאוד מאוד קטנה של החומרים האלה, זאת אומרת, איגרות, מכתבים, יש לנו בסך הכל, כמו שאתם רואים, 8 איגרות ממערות ועדי מורבת, 15 ממערת האיגרות, ו2 איגרות באוסף נחל צאלים. הערת כוכבית, כשאומרים אוסף נחל צאלים, הכוונה היא לכל מה שהגיע בדרך שוד, דרך הבדואים, אל מוזיאון רוקפלר. כלומר, אלה חומרים שנקנו על ידי קנדו, חליל איסקנדר שהין, סוחר העתיקות הנוצרי מבית לחם, שנות ה-40 וה-50. אגב, הילדים שלו עוד ממשיכים ועוסקים בסחר עתיקות. אני באופן אישי ראיתי חומרים שהייתי בנורווגיה באיזשהו כנס, והיינו אצל מרטין סחויין, שמחזיק אצלו אוסף שלא מבייש את היכל הספר, ושם ראיתי עוד תעודות ועוד קטעי מגילות, שלפחות לדבריו הוא קנה, כן, מצאצאיו של קנדו, כלומר, גם אם אנחנו חושבים שאנחנו מכירים את כל החומר, אז צריך לדעת שחלק לא מבוטל עוד מסתובב ברחבי העולם. על כל פנים, האיגרות הם החלק שריגש את עם ישראל אז בזמנו, באותם ימים, בשנות ה-60, על האיגרות האלה סיפר יוסף אבירם, שהצגתי בתחילת ההרצאה, שכשארבעת ראשי המשלחות, יגאל ידין, נחמן אביגד, יוחנן אהרוני ופסח בר אדום, התייצבו בבית הנשיא, יצחק בן צבי, כדי להציג את מרכולתם ושמה שהם הצליחו להביא מן המדבר, הם חפרו פעם אחת במרץ 1960, פעם שנייה במרץ 1961, כל פעם הם היו בסך הכל שבועיים במדבר. אחרי העונה הראשונה, לקח לכל אחד מראשי המשלחות איזה חודש ככה לשבת על החומר, ואז התכנסו בבית הנשיא. וכשהגיע התור של יגאל ידין, הוא היה משלחת דלת, מה שנקרא את התאים משאירים לסוף, אז הוא עלה לבמה, ואז עוד לא היה מקרן שקופיות, היה פנס קסם, ואז הוא פתח ואמר, הרי אני מתכבד להציג בפניך כבוד נשיא מדינת ישראל,
את המכתבים האחרונים שכתב נשיא מדינת ישראל. ויוסף אבירם מספר איך כולם עמדו על הרגליים ומחאו כפיים שעה ארוכה, ואיפה אמר יוסף אבירם? ואני ראיתי את גולדה בוכה, ככה, כהי לישנה. אז באמת זה ריגש את כולם, האיגרות האלה, ובאמת, אני חושב שהם באמת חומר באמת מדהים, כי הוא, מה שנקרא, יצא ישר מאותה מלחמה, אפשר להגיד, כמעט הישר אלינו. כלומר, מדובר באיגרות שנכתבות תוך כדי ההתרחשות באיזושהי זירה גואשת במדבר יהודה, בגזרת עין גדי, ואני אתייחס לחלק מהדברים האלה עוד כמה דקות. מבחינת המצאי של המגילות, יש לנו 15 מגילות, אני ארחיב עוד טיפונת לגבי זה ממש תוך דקה, אז כרגע אני לא אקרא את מה שכתוב בצבע אדום, והתעודות, כמו שאמרתי, זה החומר שאתם המשפטנים אוהבים, יש לנו, זה כמות מטורפת, אלא מאי, שרוב רובן של התעודות כמעט ולא ניתנות לקריאה, חלקן כמעט בכלל. אתם רואים שיש לנו כ-400, אם אני עובד מה שנקרא יבש, עם האינדקס של הסדרה הידועה Discoveries in the Judean Desert, כרך מספר 39, כן, הוא כרך האינדקס של כל החומרים הכתובים במדבר יהודה, כולל קומראן, אני מגיע ל-400 תעודות כלכליות ומשפטיות, עוד מעט תראו שבסופו של דבר אין לנו באמת באמת הרבה חומר לעבוד איתו. עוד מעט אני אעשה לכם ככה איזשהו קטלוג של עם איזה תעודות מתוך ה-400 האלה באמת אפשר לעשות משהו. אחד הדברים שעשיתי לפני 20 שנה בעבודת המאסטר, היא פשוט לייצר לקסיקון גיאוגרפי של המקומות, של שמות המקומות שנזכרו בכלל התעודות האלה ממדבר יהודה, ואני אומר שוב, אני שם את קומראן בצד, היא בכלל לא בתוך הדיון הזה. מכיוון שכל שטר מתחיל בתאריך ובמקום כתיבתו, ומכיוון שהצדדים גם מציינים את מקומם, אפשר לנסות ולהתחקות אחרי דרכם של הפליטים, מאיפה ברחו ולאן הלכו, כמובן לפי מקום גילויין של התעודות, אם זה בנחל חבר, בנחל משמר, בנחל צאלים, עוד שנייה אני אתייחס לזה, אתם תראו את זה במפה בשקופית הבאה. בסך הכל יש רשימה גיאוגרפית, אפשר להגיד, די מכובדת, כמו שאתם רואים כאן. כרגע עם קוטלגת, אתם רואים, לצורך הנוחות, סיבות גיאוגרפיות, למרחב שמדרום לירושלים, למרחב שמצפון לירושלים, אגן ים המלח, וגם ירושלים וסביבתה הקרובה. יש לנו עדיין, הרבה, אחרי הרבה שנות מחקר, עוד הרבה סימני שאלה, כמו שאתם רואים פה בצד שמאל, את כפר ברו, הדגשתי בצבע אדום, תעודה מספר 8 ו-8א מאוסף נחל צאלים, שטר של מכירת בית, הלוואי וידענו איפה הוא נמצא, פשוט חוקרים חשבו שהם יודעים איפה הוא נמצא, וסימנו אותו ממזרח לים המלח, אני לא כל כך משוכנע בזה, גם אין מערות מפלט ממזרח לים המלח, כל המצוק שכולכם רואים ממזרח לים המלח, הוא מצוק שבנוי מאבן חול, ואם יש לו כיסוי של סלעי גיר קשה למעלה בחלק העליון, אז הם כבר נמצאים בגובה של 1400 מטר מעל פני הים, כך שכמות המשקעים שיש שם לא מאפשרת לתעודות להשתמר, ככה שלפחות אי אפשר להניח שהתעודות האלה הגיעו ממערת מפלט כלשהי במזרח, ממזרח לים המלח, זה עדיין לא אומר כלום לגבי כפר ברו, אבל אנחנו עדיין מתלבטים, אתם רואים, לעצמי סימנתי את זה עדיין בצבע אדום. מכיוון שיחד עם התעודות הכלכליות, המשפטיות, אנחנו מוצאים גם את המגילות המקראיות, אז מותר לשער, כמו שאתם רואים פה שכתבתי בצד ימין, שמוצא התעודות הכלכליות יכול אולי להעיד גם על השאלה מאיפה הגיעו מגילות מקראיות. יש פה כמה דברים מעניינים שאתם יכולים לראות, אתם רואים פה את אחד הדברים הכי מעניינים זה שיש פה פליט מביתר כנראה, שחתום על שטר חכירה בעין גדי בשנה השלישית למרד בר כוכבא. כתוב את שמו, ואז כתוב עד מן ביתר, שזה מעניין, כן, זה אקראי, זה קשור לנפילת ביתר, שאלה מצוינת, אנחנו לא באמת יודעים, אתם רואים מקומות ממזרח לים המלח, מזרעה, לטיין, ליביאס, מחוזה, זה בהקשר של בבטה, יש פה הרבה אנשים שמכירים היטב את ארכיון בבטה, אם אני מנסה להעלות את הטבלה הזאת לגבי מפה, אז אני רואה את הדבר הבא, אני יכול לראות דבר מאוד מעניין, זה אחד הדברים שהראיתי אותם, שהראיתי אותו לפני 20 שנה, שאת הפליטים, את הפליטים צריך לדמיין רצים עם אגני הניקוז של הנחלים הגדולים במדבר יהודה. כלומר, אגן הניקוז של נחל צאלים
הוא נתיב המילוט של תושבי דרום הר חברון, מזרחה. אגן הניקוז שנחל חבר, בא מכיוון חברון ויאטה, בסדר? ופליטים הולכים מזרחה. זה נכון לגבי נחלים צפוניים יותר במדבר יהודה. תשאלו מה נפקא מינה, אז בפרויקט שהזכרתי קודם של רשות העתיקות, התגלגלה לה, בעצם הכל התחיל מאיזושהי תעודה שהתגלגלה לפני 12-13 שנים, שפתחה בנוסחת התאריך, בתרי עשר לכסלב, שנת 4 לחורבן בית ישראל. נטען אז שהתעודה הזאת שהגיעה דרך שוד עתיקות גם היא, לחוקרים, נטען שהתעודה הגיעה ממערת סלע, שנמצאת ממזרח לחברון, מצפון למושב קרמל, אם אתם רואים פה את מספר 24, כן, שאני מצביע עליו כאן כרגע, זאת מערת סלע. אותי זה תמיד יטריד, כי המערה הזאת היא מערה לחה, היא מערה, מבחינה ספליאולוגית היא פעילה, כלומר היא מטפטפת, היא לחה מדי, קשה היה להעלות על הדעת שתעודות יכולות להשתמר, וזאת הייתה תעודה שהשתמרה במצב מעולה, בתנאי לחות כל כך גדולים, ואותי בעיקר זה יטריד, כי כשחנן אשל ואסתי אשל ועד הירדני פרסמו את התעודה הזאת במאמר, בסדרה מגילות, ואחר כך בקתדרה, ואחר כך בעוד במות, אז זה היה אחרי שאני כבר הגשתי את עבודת המאסטר, ובה טענתי שצריך לדמיין את הפליטים בורחים אל מערות המפלט בעקבות אגני ניקוז. ומכיוון שהתעודה הזאת נכתבה, כך כתוב בנוסחת התאריך והמקום, במקום שנקרא בית עמר, בית עמר, עין מם ריש, וזוהי בית עמרה, שבפעתי היום, העיירה הערבית יאטה, שבדרום הר חברון, מה גם שבבית עמר, דביר אביב, מורן חג'בי, גם מצאו בערכות מסתור בר כוכביות, מתחת לפרוור הזה של יאטה בימינו. ברור שהתעודה הזאת נכתבה בדרום הר חברון, בעצם מדובר בשובר של כתובה, שהצדדים שנזכרים בה, אחד גר במקום שנקרא אריסטובול, שזכיר בית איסטבול שליד זיף, ואחד גר, ואתם רואים פה את זיף, כן? רואים פה בצבע ירוק, ואחד גר במקום שנקרא ענב העליונה, שזה ענבל קביר, בדרום הערב הר חברון, לא רחוק מהיישוב אשכולות, בית חגי, אולי תנא עומרים, סליחה, יותר קרוב. בכל מקרה, מחקירתה של חוליית השוד שנתפסה במדבר יהודה, הסתבר שהם באמת הוציאו את התעודה הזאת מנחל צאלים, ואז הסתבר למפרע שאכן הנוסחה הזאת מחזיקה המים. כלומר, באמת מי שגר בדרום הר חברון ברח לנחל צאלים, מי שגר בחברון ברח לנחל חבר, או לנחל משמר, וכן הלאה וכן הלאה, ככה שאפשר להגיד הרבה על מוצאם של הפליטים, אם קצת מסתכלים בנוסחאות הגיאוגרפיות וגם האדמיניסטרטיביות של התעודות האלה. אם מסתכלים על המקומות שמהן יצאו תעודות, אז אתם רואים פה פחות או יותר מאזור כתף יריחו בצפון, שם גם התחיל הרומן האישי שלי עם הפפירוסים האלה, כי הצטרפתי לחפירה עם מורי ורבי, פרופסור חנן אשל, זיכרונו לברכה, בתור סטודנט, שנה ב', ושם מצאנו 21 פפירוסים, חלקם ממרד בר כוכבא, חלקם מבין המרידות, אז זה גבול הגזרה הצפוני, וגבול הגזרה הדרומי, כאמור, נחל צאלים שהזכרתי קודם, יש ואדי דליה, תעודות ואדי דליה, אבל תעודות ואדי דליה קודמות למרד בר כוכבא, אלה תעודות מהתקופה הפרסית, ואני לא עוסק בהן כאן כרגע. אם אני מנסה לקטלג לפי DJD כרך 39, אתם רואים פחות או יותר מאיפה יצאו כל התעודות, אתם רואים שפה נלקחו בשבון גם תעודות כלכליות, וגם איגרות, וגם מגילות, הכל נכנס פה לתוך הטבלה המסכמת הזאת, אתם רואים דבר מאוד מעניין, הוא גם קצת עצוב, שהמספר הגבוה ביותר מגיע באוסף נחל צאלים. ואמרתי לכם שאוסף נחל צאלים זה שם קוד, זה לא באמת נחל צאלים. זאת אומרת, מה שאתם רואים פה למטה, נחל צאלים, זה באמת תעודות שיצאו באמת מנחל צאלים. אוסף נחל צאלים, אתם רואים זה במרכאות, בא לומר, הבדואים סיפרו שהם מצאו את זה בנחל צאלים, כי הם רצו להרחיק מעליהם את הצרה הירדנית. חוסיין מלך ירדן, היה פנאט גדול לעתיקות, ואוי ואבוי היה למי שעבר על חוק העתיקות הירדני, והם העדיפו לספר שהם מוצאים את זה בתחום מדינת ישראל, ככה שהם פטורים מכל עונש ומכל זנזנה. אז פשוט הם סיפרו שהם
מביאים את החומרים האלה מנחל צאלים. היום אנחנו יודעים שרוב הדברים שמכונים אוסף נחל צאלים, בעצם הגיעו באמת מנחל חבר. כמובן, בסדר, אז אתם רואים 176 מסמכים הגיעו משם, מספר 2 פה בתחרות זה מערות ואדי מורבד, זאת החפירה של רולן דבו, ואם אני עכשיו מסנן את כל מה שאי אפשר לקרוא בו כמעט שום דבר, כי הוא מאוד מאוד מקוטע ואכול וכן הלאה, אז באסה להגיד, אבל אני מגיע ל-135 מסמכים בלבד, וגם זה, אם אני ממש ממש מתאמץ, אתם רואים, זה מה שאני קורא פה, מסמכים אפקטיביים, ואתם רואים פה את הפילוח הגיאוגרפי, וגם את הפילוח הלשוני, יוונית, נבטית, עברית, ארמית וכן הלאה. אני רוצה, בעיקר, לא בעיקר, נראה בזמן שיש, מתי שתגידו די, או מתי שמיכאל הפסיק אותי, בסדר, מיכאל, אתה תהיה עם היד על השעון, בסדר? אני רוצה פשוט לתת איזושהי הצצה קצרה לכל אחת משלוש הקבוצות, או בעיקר לשתיים, שאותי בעיקר מעניינות, זה המגילות וזה האיגרות. כשאני מתייחס אל המגילות הבר כוכביות, כמו שראיתם, מדובר בסך הכל בקורפוס מאוד מאוד קטן, כן, זה 15 מגילות, אבל כשמסתכלים על מה שנמצא, על המצאי, בעיניי הוא מרתק. תראו, קודם כל, אתם רואים פה, לפי מקום התגלית, אתם רואים שבוואדי מורבט נמצאו כמעט כל 5 חומשי תורה. כשאני אומר בראשית, אני מתכוון למגילה שהחזיקה רק את בראשית, כן? זה לא שיש שם את כל 5 חומשי תורה בראשית שרד, אלא זה מגילת בראשית. אתם רואים את בראשית חוזרת על עצמה כמגילה בנחל דוד, אתם רואים את ויקרא שחסר לנו בוואדי מורבט, אתם רואים אותו בנחל ערוגות, עוד נעת תראו תמונה, אתם רואים בנחל חבר, גם יצאו 2 קטעים מבמדבר, עוד 2 קטעים מספר במדבר במערת המגילות, יוסי ברוכי ניסה גם לעשות מזה מטעמים, לגבי מועד בריחתם של הפליטים, עוד נעת תראו למה אני אומר את זה, כי אם נמצאו מגילות מסוימות, האם זה אומר שקראו בהם באחרונה, לפני שברחו, ואז לעשות חשבון של איך כתבו, מגילות, מה רוחב הטור, מה גובהו, מה אלה המגילות המפוארות, מה אלה המגילות הפשוטות, רוחב השורה ועוד כל מיני חשבונות באמת מרשימים שיוסי ברוך יעשה. והוא רצה להראות, כן, שיש, אפשר להצביע על מועד בריחה מסוים סביב פסח, כן, כנראה האחרון של מרד בר כוכבא. אני לא בא כרגע להיכנס לדיון הזה, לא להתווכח איתו, לא לאשש אותו, אבל אני כן אקח ממנו נתון אחד, אתם תראו ממש תוך דקה וחצי. דבר מאוד מעניין שאתם רואים כאן, זה דווקא את הנביאים. ישעיהו, 13 בעברית, בוואדי מורבט, אתם רואים הנה כאן, תהילים ו-13 ביוונית במערת האימה. תהילים יצא ממערת האיגרות, 13 ביוונית ממערת האימה. מי שעקב אחרי החדשות בתקשורת בשנה וחצי האחרונות, ראה את המבצע הגדול של רשות העתיקות שהגיע לסיומו לפני שנה בערך, ואז יצאו עוד קטעים מספר זכריה ומספר יואל, שהם חלקים מאותה מגילת 13 ביוונית, שיצאה מתוך מערת האימה כבר בשנות ה-50, על ידי יוחנן אהרוני. עכשיו, למה אני אומר שזה מעניין במיוחד? כי זה שפליטים לוקחים איתם חומשים, כן? כי קוראים בתורה, אני יכול להבין, אבל למה לקחת ישעיהו, למה לקחת רעשר, למה לקחת תהילים? האם זה מקרי שמצאנו רק את אלה, ומן הסתם גם לקחו אחרים שפשוט עוד לא מצאנו אותם, או שפשוט לא שרדו? האם יש משהו דווקאי בלקחת דווקא את המגילות הספציפיות האלה? מה עושה יהודי שבורח מעין גדי והולך למערת האיגרות, ומחליט לקחת איתו, כן, את מגילת את רעשר ביוונית, או את תהילים? אז תראו דבר מעניין. קודם כל, סתם הצצה, אתם רואים פה את אותו קטע מספר ויקרא, שיצא, אתם רואים פה, אתם רואים פה את המצב, בצד ימין למעלה, את המצב של הקטע ממגילת ויקרא, שיצאה על ידי בדואים מנחל ערוגות עליון. הם מגיעים לכל מקום, הם גמישים וזריזים יותר מיעלים, על פני צורי היעלים, ובאחת המערות במצוק הדרומי, אתם רואים שהם הוציאו, אתם רואים את הפרופורציות, תראו את האצבעות של הבדואי כאן, ואתם רואים את המצב, תראו איך שזה מונח קרוע על, על,
על קופסת סיגריות, כן, על עטיפה של קופסת סיגריות. כמובן אחר כך, אחרי שהדבר הזה נרכש, גם כן דבר שעלה לכותרות, חנן אשל שקנה בשם אוניברסיטת בר אילן, אחר כך באו לראשות העתיקות וטענו שהוא עיוור עתיקה, כי זה נמצא בנחל ערוגות עליון שהוא מעבר לקו הירוק, כן, וכיוון שהוא הביא את זה לבר אילן, אז הוא עסק ביבוא עתיקות מחוץ לארץ, כן. תקודה מעניינת, בשנת 2005 הדבר הזה סיבך אותו משפטית, לצערי הגדול. בכל מקרה, הסוגיה הזאת כן נשארה אישה מאחורה, והמגילה, כן, אנחנו עדיין, אנחנו צופרים אותה, כן, צופרים אותה היום ב-15 המגילות המקראיות. אתם רואים פה את נחל צאלים, אלה המערות, זאת מערת הגולגלות שהזכרתי קודם, שממנה צילמתי את התמונה מבפנים החוצה. למשל פה יש לנו שני קטעים, קטעי תפילין, אתם רואים פה פרשייה אחת, שפה בצד שמאל למעלה, שיצאה מכאן, אתם רואים פרשייה נוספת, זה פרשת קדש לי כל בכור, שיצאה גם כן מנחל צאלים. בקיצור, כשמדברים על טקסטים מקראיים, באמת יש פה חגיגה גדולה. אני רוצה שנייה אחת, תגידו לי אם אתם שומרים, צריך פה לעשות שיתוף של הכל, נכון? רגע. כן. אני חוזר שנייה לפה. תגידו לי אם אתם שומעים. לא שומעים. לא שומעים? אני לא שומע. אתם לא שומעים? אז אני רק אגיד שמה שאתם רואים כאן זה את רגע הגילוי של תהילים מזמור כ"ו. זה סרט שנעשה על ידי זה צוות צילום שהצטרף למבצע, בשנת 1960, ומה שאתם רואים זה את פיסת הקלף הקטנטנה שבחור בשם ג'ינג'י, שאתם רואים כאן, כן, מחזיק ביד בתוך מערת האיגרות. זה הקטע, אתם ראיתם אותו מאוד מאוד קטן אצלו ביד, אתם רואים אותו פה בהגדלה, בצבע האדום אתם רואים את מה ששרד, ואני השלמתי פה את מה שלא שרד, ואתם רואים את המזמור כולו, מזמור לדוד, השם יגור באוהליך, מישכון בהר קודשך. ידין בזמנו, כשהם גילו את הקטע הקטנטן הזה, כבר כתב אז, ממש, בדוח הראשון בשנות ה-60, שנדמה לו שיש עוד חלקים לקטע הזה של תהילים, ושהבדואים לקחו איתם, ומה שאנחנו מחזיקים כאן, אמר ידין, זה כנראה משהו שנפל להם בהחפזם, ביציאתם מן המערה. לימים, כשפרופסור חנה קוטן ודוקטור עדה ירדני פרסמו את אוסף נחל צאלים בשנת 1997, הם הראו שאפשר לעשות איחוד משפחות לחלקי תעודות, תעודות שנמכרו על ידי הבדואים לקנדו והגיעו למוזיאון רוקפלר, כשהודעה כמובן בצד הירדני, אל מול תעודות שמצא ידין במערת האיגרות, וגם יוחנן אהרוני במערת האימה שבנחל חבר, שמדובר באותו כתב סופר, וכשמחברים את שני החלקים, הם הופכים לתעודה אחת. וכך נוצר איחוד משפחות לכמה וכמה תעודות. ואז, גם אז, בהקשר של תהילים, אמר ידין, נדמה לי שזה באמת חלק אחד מתוך מגילה גדולה שלא שרדה, או שנשדדה. באמת, לימים מסתבר, בקרח 38 של DJD, של Discoveries in the Judean Desert, שני חוקרים, צ'רלס וורס ופלינט, פשוט הראו שאכן יש המשך למגילה, עוד 13 קטעים של המגילה הזאת. מה שאני רוצה להראות לכם פה, זה את הדבר הבא שמתייחס ליתר הקטעים של מגילת תהילים. מה שאתם רואים כאן זה כמובן לא המגילה, אל תדאגו, זה תמונה להמחשה מקומרן, אבל מה שאני רוצה להראות לכם פה זה איזשהו עיקרון שהלך והתבהר, בעקבות עבודה סינריונית של יוסי ברוכי בקורס על בר כוכבא אצל חנן אשל לפני 15 שנים. אחר כך הפך למאמר בספר של חנן ורועי פורט, מערות המפלט מתקופת מרד בר כוכבא, חלק ב' שיצא ממש לאור 3 חודשים לפני מותו של חנן. מה שיוסי הציע זה בעצם את הדבר הבא, שכשאנחנו מוצאים קטע מסוים של תעודה או של מגילה, אנחנו מוצאים את מה שהיה חשוף לאוויר במהלך השנים, ומכיוון שכך גם נתקשה, ונאכל פחות על ידי החרקים במערה, על ידי העש,
ולעומת זאת, מה שהיה מגולגל, כמו שאתם רואים פה, תסתכלו בצד ימין ושמאל, מה שהיה מגולגל, הוא ממילא גם יותר לח, במיקרו אקלים יותר סגור, היה יותר פגיע, ונאכל יותר על ידי האש, ולא שרד. במילים אחרות, זה אומר שאם מצאנו מגילה מסוימת, החלק שמצאנו הוא החלק החשוף יותר לאוויר, שהתקשה ולכן גם שרד, כן, ולא נאכל. תכף תראו למה הדבר הזה חשוב, כי לקטע הקטן הזה של תהילים שהראיתי לכם קודם, היה המשך, וכאמור הוא פורסם רק ב-DJD, כרך 38 שיצא לאור בשנת 2000. תחשבו, 40 שנה אחרי החפירות של ידין במערת האיגרות, ואולי 45 שנה אחרי השוד הבדואי, במערת האיגרות, ואתם רואים פה קטע הרבה יותר גדול של של מה? של מזמור זין, כן? או שיהיה לי מכל רודפיי והצילני, פניטוף כאריה נפשי פורק ואין מציל, ואחד הדברים שעשיתי, זה היה לאיזשהו כנס לכבוד ההוצאה לאור של ספרם של חנן אשל ושל בועז זיסו, ייבדל לחיים, ועד 5 שנים אחרי מותו של חנן יצא לאור הספר, מרד בר כוכבא, העדות הארכיאולוגית, ואיזשהו כנס בבר אילן, וניסיתי להראות האם יש איזשהו קשר בין נסיבותיו של מרד בר כוכבא ונסיבות הפליטים, ונסיבות ספריית הפליטים, לטקסט המסוים שנמצא דווקא במערת האיגרות או במערות אחרות. אז תסתכלו, אני חושב שאתם תוכלו לשפוט לבד. כל מה שבצבע אדום זה מה שהעין רואה וששרד בקלף. כל מה שבשחור זה פשוט אני השלמתי, כן, את שלמות הפסוקים. מזמור זין, אם לא ישוב חרבו ילטוש, קשתות דרך ויכון עיניה, ולא הכין כלי מוות, חיציו לדולקים יפעל, הנה יחבל אבן, או למשל, תסתכלו במזמור י' כי הנה הרשעים ידרכון קשת, כוננו חיצם על יתר, לראות במו אופל לישרי לב. התמונה שהבאתי כאן בצד ימין היא לא סתם תמונה, זה אוסף של חיצים שנמצא במערת החיצים בנחל צאלים. יש לנו ראשי חיצים בהרבה מן המערות, ויש לנו אפילו ראשי קטפולטות, שננעצו במשקוף העליון של הפתח של אחת ממערות המפלט. במילים אחרות, אתם יכולים לדמיין ליגיונרים רומאים מגיעים מתוך הנחל, מנסים לטפס ובקטפולטה מנסים להגיע אל פתחי המערות, ומישהו יושב וספתותיו מדובבות מזמורי תהילים, והוא לוקח לעצמו מזמורים כל כך אקטואליים, קשתו דרך ויכונניה ולא הכין כלי מוות, חיציו לדולקים יפעל, הרשעים ידרכון קשת, כוננו חיצם על יתר. אני אדלג קצת בקוצר הזמן, אתם רואים עוד ועוד מזמורים, אני עשיתי פה פעם איזושהי עבודה, כדי להראות שבקבוצת המזמורים ששרדה במגילת תהילים הזאת, רשעים וגויים מופיעים באופן מובהק, בתדירות הרבה הרבה יותר גבוהה, מיתר ספרי תהילים, כשאני אומר ספרי תהילים, אני מתכוון לחמשת הספרים, ואנחנו פה בעצם בספר הראשון. עכשיו, יותר מזה, תראו שנייה אחת, אולי רק אראה עוד 2-3 פסוקים, תראו את הקטע הזה ממזמור י' ששרד, ישב במערב חצרים במסתרים יהרוג נקי, עיניו לחלך יצפון וירוב במסתר כאריה בסוכו, יערוב לחטוף עני, יחטוף עני במושכו ברשתו. כשאתם מסתכלים על נחל חבר ועל המזמור הזה, אתם יודעים, בנחל חבר אתם רואים פה את המחנה הרומאי שיושב מעל הפתח של מערת האיגרות, אם אתם מסתכלים בתצלום לוויין, זה נחל חבר, על המצוק הדרומי יושב מחנה צבא רומאי, שנסתכל על פתח מערת האיגרות, על המצוק הצפוני יושב מחנה צבאי שראיתם בתמונה הקודמת, שמסתכל על מערת האימה, ואני מדמיין איך יושבי מערת האיגרות או יושבי מערת האימה, אומרים דמיונו בעצם, כאריה יחשוף, או דמיונו כאריה יחשוף, לטרוף וככפיר יושב במסתרים, או אויביי בנפש יקיפו עליי. אי אפשר שלא להרגיש את נסיבות המצור על מערות המפלט, כפי שהן משתקפות במזמורים הספציפיים האלה. סביב רשעים יתהלכון כרום זולות לבני אדם, אדנה השם תשכחני נצח, אדנה תסתיר את פניך ממני, אתם רואים פה את הקטע הזה, כל התמונות שאתם רואים פה, ואתם רואים מהספרייה המקוונת שמגילות מדבר יהודה, כולם אותם קטעים של אותה מגילה, אותו כתב סופר, ידין הכיר רק את החלק הקטן, היום אנחנו מכירים ויודעים שכל 13 החלקים האלה,
מגיעים ממגילה אחת גדולה יותר. עכשיו, מה שהכי מרתק בסיפור הזה, זה שאתם רואים גם פה, אפשר להמשיך בלי סוף, קדמוני מוקשי מוות, אפפוני חבלי מוות, ממש תפילה של פליט, דוף אויבי והסיגן ולא אשוב עד כנותם. כל המזמורים האלה נמצאו בתוך אותה מגילה, אתם רואים, הראיתי לכם כדי, כי זה מה שנקרא too good to be true, אז הבאתי לכם, כן, את הקטעים עצמם שתראו, כן, ואויבי נתת לי עורף, מושנאי עצמיתם, ותעזרני חי למלחמה, תחי הקמאי תחתני, ועוד ועוד ועוד, תוציאני מרשת זו, תמנו לי כי אתה מעוזי, ולא הסגרתני ביד אויב, מיד אויבי ורודפי וכו'. אפשר להמשיך בלי סוף. למה אני מראה את זה? כי, תראו איזה יופי. כמו שאתם יודעים, חמשת ספרי תהילים, נכון? תהילים מחולק בעצם לחמישה ספרים, במקור חמישה ספרים. הראשון זה מזמור א' עד מם א', כן? מקום שבו נגמר בקלות תפילות דוד בן ישי, או כן, פסוקי הסיום של כל אחד מחמשת הספרים. תחשבו שהיה ספר אחד של תהילים מפרק א', מזמור א' עד מם א', ומה שלנו יש עכשיו ביד זה זין, מזמור זין עד מזמור למד א'. מה חסר? ראו זה פלא? בדיוק השוליים, בדיוק הקצוות, נכון? הקצוות חסרים. מה שמגולגל בשוליים חסר, מה שקרוב יותר או פתוח יותר ופוגש, בסדר? את אוויר המערה או את אוויר, את האקלים היבש, הוא זה שחסר. עכשיו אפשר תמיד לשאול, רגע, יש פה משהו לוגית שהוא לכאורה בעייתי. זאת אומרת, מי שברח למערה עוד לא ידע שהוא יהיה בתוך מצור ושיבנו מעליו שני מחנות מצור, בקלות אפשר להראות שפליטים מצליחים לצאת ומצליחים להיכנס, ותוכיח סוגיית סנדל המסומר בבבלי במסכת שבת, כן, הנכנס ייכנס והיוצא אל יצא, כן, מה שחזל אומרים שקרה בשלפי השמד, שלפי השמד, זוכרים? זה סוף מרד בר כוכבא, כשפליטים כבר בורחים למערות המפלט, מרגישים שצריך לקבוע כללים, הנכנס ייכנס והיוצא אל יצא, זה אומר שיש כאלה שנכנסו ויש כאלה שיצאו, והדבר הזה יסגיר בעצם נקודות מפלט למחנות הצבא הרומאים, ולכן היו צריכים לתקן שהנכנס ייכנס והיוצא אל יצא. טוב, יש הרבה מה להגיד על הסוגיה של סנדל המסומר, לא כאן כמובן ולא בזמן הזה, אבל אני אומר, כן, אפשר בהחלט לדמיין שהטבעת החנק הולכת וסוגרת על הפליטים, ובהקשר הזה, מזמורי תהילים, אתם יודעים, בקומראן יש 36 תהילים, מגילות תהילים חוזרות על עצמן 36 פעמים, בתוך 930 מגילות, זה אומר משהו על הזיקה שיש ליהודים באותם ימים למזמורי תהילים, ואם תרצו בכלל משהו שגם ככה מתאים, הנה סוגיית סנדל המסומר, אבל אין לי זמן, משהו שבאמת מתאים ממש לענייני דיומה, בכל זאת עוד שנייה נקרא את חזון ישעיהו בן אמוץ, אז אתם זוכרים שבין המגילות המקראיות, הזכרתי גם את מגילת ישעיהו, ומה שרד ממגילת ישעיהו? מעניין. רק מזמור, רק פרק א', ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים ונוצרה בציון כסוכה בחרב וכו'. מה יותר מתאים מזה? כשתושבי עין גדי, אנחנו יודעים שמערת האיגרות, הכלסה פליטים שבאו מעין גדי, כן? ולכן אני יודע לומר, כן, עין גדי, ששטרי החכירה מארכיון אליעזר בן שמואל מלמדים, שעוד עשתה עסקאות נדלן בשנה השלישית למרד בר כוכבא, בעין גדי השמש עוד זורחת, כשביהודה כבר הכל מתחיל להיחרב. כלומר, אני יכול לדמיין את תושבי עין גדי, כן, רואים את ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, בלב ליבו של המרחב ההררי של יהודה, גוש עציון הרי חברון, ומישהו אוחז בידיו את מגילת ישעיהו, והוגה ולומד וקורא בחזון ישעיהו בן אמוץ, על אודות חורבן כלשהו. ואם תרצו, מסתבר שגם במצדה זה עובד ככה. במצדה, בסוגרים המערביים, כאן אתם רואים שהחץ הזה מצביע, ואני בכוונה אומר הסוגר המערבי, כי הסוגרים המערביים פונים למחנה וב של הצבא הרומי, ששב יושב מפקד הליגיון, פלביוס סילבה, שם אנחנו מוצאים גם מקבץ של מזמורי תהילים, פי, פי א', פי ב', פי ג' עד פי ז', ופי ג', אני מזכיר לכם, זה מה שכולכם מכירים, כי הנה אויביך ימיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערים וסוד יתייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונחידי מגוי, כן, זה מקרי שאל מול מחנה הצבא, מחנה המצור הגדול ביותר, שבו יש מפקד הליגיון,
מישהו ממלמל, ממלמלות צפתותיו, על עמך יערים וסוד התייעצו על צפוניך, או הנה אתם רואים פה בצד ימין את מחנה וב במצדה, והנה בית הכנס במצדה שבסוגרים של ידו נמצאו המגילות האלה, מה שאתם רואים ברקע זה את, מזמור, את פרק למדזן ביחזקאל, את חזון העצמות היבשות, זה מקרי, שלושה סימני שאלה, אני לא רוצה לחתום על זה במיליון אחוז, אבל יש לי איזושהי תחושה, שבאמת כמו שהציע יוסי ברוכי, מה ששרד והגיע לידינו הוא מה שקראו בו בפעם האחרונה לפני שננטש או הוטמן, אז אתם רואים שלפחות במגילות המקראיות אנחנו יכולים להגיד כמה דברים על נסיבות הגעתם של הפליטים למערות המפלט. עכשיו אני בדילמה גדולה כי אני צריך בערך עוד שעה, מיכאל, כדי להגיע גם אל התעודות, אבל אני חושב, תגיד לי אתה, אם אתה רוצה שנעצור כאן, אם אתה רוצה שנמשיך עוד קצת, או מה שתגיד. אתה על מיוט, לא שמעתי מה אתה אומר. אתה במיוט, מיכאל. סליחה. גם אני בהתלבטות, כי פשוט הדברים מרתקים, והם כל כך מתאימים גם לתקופה שבה אנחנו נמצאים ונזכרים, אז חבל לי להפסיק אותך, אז אני אחרוג מן המנהג, אתן לך עוד כמה דקות, כדי שתוכל לומר באמת דברים בהיבטים של התעודות, האגרות, ההיבטים של התעודות המשפטיות, בוא תשכיל אותנו גם קצת בדבר הזה, אני מצטער ממי שלא יכול להישאר איתנו, אבל בוא נמשיך להקשיב לך, כן. אז כשאנחנו מגיעים לתעודות, בסדר, יש לנו, אתם רואים פה את הסוגים של השטרות, שיש לנו בידינו, ואתם זוכרים את המספרים פחות או יותר. בתוך אלה, חלק מהתעודות האלה, אפשר פשוט לקבץ אותם לתוך ארכיונים מוגדרים. כמובן, הארכיון המפורסם ביותר, שכולכם ודאי מכירים, הוא הארכיון של בבתא בת שמעון בן מנחם. בעצם 35 תעודות שהיו ארוזות יפה, ואני חושב שבאמת כל מי שעושה קצת בהקשר של משפט יווני, רומי, משפט עברי, כולכם, מכירים היטב את הממשקים שמתנהלים בתוך הארכיון הזה, ופרופסור קצוף ממנו למדתי הרבה, כן, על הארכיון הזה, וגם על היבטים הלכתיים שמקופלים בתוכו, ובכלל צריך לומר, אנחנו מדברים פה על תעודות שנכתבות בעצם דור ושני דורות לפני שמתהווה או שנחתמת המשנה, נקרא לזה ככה, כלומר, יש כאן נורמות חיי יום-יום, כן, נורמות ופורמולות משפטיות שהולכות ומתקבעות עוד לפני שאנחנו בעצם מכירים אותם בכתובים, אנחנו מכירים אותם בכתובים, כלומר, בכתובים האלה. ושוב, פה באמת אני, כל מילה שאני אגיד מיותרת, כי אתם מבינים ומכירים הרבה יותר ממני, ארכיון מרתק שנמצא יחד עם הארכיון של בבתא בת שמעון, הוא הארכיון של אליעזר בן שמואל. הוא אפילו נמצא בתוך נוד האיזים הגדול, בתוך לוקוס מספר 61 במערת האיגרות, באולם ג', כלומר, יש יסוד סביר להניח שמי שאוסף את שש התעודות האלה מהארכיון של אליעזר בן שמואל, זה לא אחרת מאשר בבתא עצמה. עד כדי כך שחנן אשל כתב על זה פעם מאמר, ואמר, תראו, אליעזר בן שמואל זה הרומן השלישי של בבתא בת שמעון, כי מהארכיון של בבתא אנחנו יודעים שהתחתנה פעם אחת עם איש בשם ישוע, פעם אחת היא התחתנה עם אחד בשם יהודה בן אלעזר קטושיון, שניהם מתו, כשהיא ברחה למערה, שניהם כבר לא היו בין החיים, אנחנו יודעים לשחזר הרי את כל המשפחולוגיה של בבתא לאור 35 התעודות האלה, איך כתב ידין כבר בשנות ה-60, יש שם הרבה דברים שבבתא לא הייתה רוצה שנדע, שאנחנו יכולים לקרוא היום בתעודות, ואני אומר פה בשם פרופסור קצוף, שבשנת 2007 כתב מאמר ב-JQR, באמת על איך בבתא מסווה עסקה של שכירת פועל, נכון? למדנו אצלך ועסקנו בזה לא מעט, יש הרבה הסוואות והרבה הערמות או כל מיני עניינים כאלה בתוך הארכיון של בבתא. בכל מקרה, כשהיא ברחה, שני הבעלים כבר לא היו בין החיים. לעומת זאת, את הארכיון של אליעזר בן שמואל אנחנו מוצאים יחד עם המראה ועם התכשיטים ועם האיפור שלה ועם הסנדלים שלה. למה לה לשמור את הארכיון של אליעזר בן שמואל? אז חנן אמר, תראו, זה כנראה הרומן השלישי, ואליעזר בן שמואל מסתבר, הוא נדלניסט, נדלניסט לא קטן, כי הארכיון הזה כולל פשוט עסקאות נדלן בעין גדי, והדבר הכי מדהים, שהן מתוארכות היטב, יש לנו את נוסחת התאריך בכל העסקאות האלה, וחלקם, כמו שתראו עוד שנייה,
משנת שלוש לגאולת ישראל על ידי שמעון בן כוסבא, נשיא ישראל בעין גדי. כך כתוב בנוסחת הפתיחה של כל אחד מהשטרות האלה, אחד משנה אחת, אחד משנה שתיים, והיתר משנה שלוש. יש אפילו שטר מחר, לא רק חכירה, אלא יש ממש מחירה של נדלן משנת שלוש לגאולת ישראל על ידי שמעון בן כוסבא, נשיא ישראל. מה זה אומר? זה אומר שאם שלוש שנים במחצה עשה אדריאנוס מקיף על ביתר, ומקובל שזה משכו של מרד בר כוכבא, זה אומר ששלוש שנים מתוך שלוש וחצי שנים, המדינה הבר כוכבאית מתפקדת, יש עסקאות נדלן, יש בעלות על אדמות של המנגנון הבר כוכבאי, שהמנו מחכירים אדמות, ויש עוד ארכיון, שבעצם רק למפרע הסתבר שהוא ארכיון, בפרסום של חנה קוטן, של אישה בשם שלום קומאי סבת לוי, אפשר להגיד מיני בבדה, כן, אם בארכיון של בבתא יש 35 תעודות, פה יש 7 או 8 תעודות, גם כן, כאמור, רובו כתוב ביוונית, ופורסם על ידי פרופסור חנה קוטן. אם אני, שנייה, אני אדלג על כל אלה, כי באמת אלה דברים שאתם מכירים, פה אתם רואים סיכום חלקי של הארכיון של בבתא, מה הוא מכיל, באילו שפות, אתם רואים את השטרות הנבטיים, אתם רואים שהרוב לשטרות ביוונית, יש כמה בארמית, אבל באמת אין לי זמן להיכנס לכל זה. אני רוצה דווקא להיכנס לארכיון בדקות ספורות שנותרו לי, לארכיון של אליעזר בן שמואל. הארכיון הזה, אני יכול להגיד, הוא באמת בבת עיני, אני מאוד אוהב אותו. תראו כמה אפשר להסיק וללמוד משורות בודדות בארכיון הזה. קודם כל תראו איזה יופי הוא כתוב, כתב סופר, כמה הוא מסודר, אתם יכולים לראות שהוא כתוב בעברית, וזה לא מובן מאליו. הנה, אתם רואים פה את תעודה מספר 46, מקודם זה הייתה תעודה מספר 44, בשניים לכסלב, שנת שלוש לשמעון בן כוסבא, נשיא ישראל. אתם קוראים בקלות, אתם רואים שזה בעברית, כתיבה של מסמך משפטי בעברית אינו דבר מובן מאליו, ואנחנו דרך כלל מייחסים את זה לנסיבות המרידות, כלומר, כתיבה עברית במסמכים משפטיים, במרד החורבן יש לנו, ובמרד בר כוכבא. בין לבין, אנחנו, הנה זה השטר שאתם רואים כאן, 46, כן, רואים את העברית, הייתי אומר עברית צחה, אם לא התם מקום, תס סולם, תם מקום, תללו, כן, את הללו ואת המקום ואת הבור וכן הלאה וכן הלאה. אתם רואים שכל שטרי המחר שקודמים למרד בר כוכבא בין המרידות, יהיו כתובים בארמית, כן, אוסף נחל צאלי מספר 9, בסדר? פה אתם רואים דבר מאוד מעניין, משהו שהוא בין איגרת לשטר שעוסק בפרה, כן, מן הפרנסים של בית מושכו, מן ישוע, מן אלעזר, ישוע בן גלגולה, הדבר הזה כתוב בעברית, אבל פתאום הם מגיעים לאיזושהי מילה שהם לא זכו כנראה איך אומרים אותה בעברית, אז הם כתבו אותה בארמית, כן, שהפרה שלקח יוסף בן ארציתון, שיושב בבית מושכו, שהיא שלא מזבנות, ואף אלמלא או אולי שהגויים קרבים אלינו, אזי עליתי והפצתיך על ככה וכו'. כלומר, אתם רואים שחושבים ארמית, מנסים דווקא לכתוב עברית בנסיבות מסוימות, אבל מתפלקות, כמו שאומרים הילדים, מתפלקות גם מילים ארמיות. השטרות האלה מתוארכים, כן, לשמעון בן כוסבא, נשיא ישראל, ושם המקום לא מותיר מקום לספק, בעין גדי, עושים עסקאות נדלן, כמו שאתם רואים כאן, ולא זאת בלבד, תסתכלו, שיש כאן פרנס, יש כאן פרנס, הם חוכרים את האדמה מ... הנה שנייה, רגע, אני מדלג ברשותכם, קוצר הזמן, כן, את המקומות שחכרו מן יונתן בן מחניים, פרנסו של שמעון בן כוסבא, נשיא ישראל בעין גדי. פרנס הוא בעצם פקיד, אדמיניסטרטור, מטעם משרד הפנים. יש משרד פנים, יש לו פקידים שיושבים ומחכירים אדמות בשם המנגנון, הבר כוכבאי לתושבים בעין גדי. עכשיו, הפרנס הזה יושב בעין גדי. אני יודע להגיד לכם על פרנס שיושב באזור בית גורין. אתם רואים את המשקולת עופרת הזאת. משקולת העופרת הזאת נמצאה בחורבת עלים של יד בית גורין. ופה אתם רואים שכתוב בר בן כוסבא נשיא ישראל ופרנסו. ומי זה הפרנס? כתוב שמעון דוסוי. כן? אם תרצו מהרדיו, שמעון פרנס, פרנס, כן? אז הנה, שמעון פרנס, אתם רואים אותו כאן. יש פרנס בשפלת יהודה. יש פרנס בעין גדי, יש עוד משקולות, יש פרנס בשם הלל בן גריס, איפה? תראו, ב-20 לשבט שנת 2 לגאולת ישראל על ידי שמעון בן כוסבא, נשיא ישראל,
במחנה שיושב בהרודיס, כלומר בהרודיון יושב פרנס. ואתם רואים פה שטר שהוא פשוט מחקיר אדמות, ויש פה 12 טורים, אני הבאתי רק 4, ומה שמשתנה, יש פה בלנקו כזה, ומה שמשתנה זה רק שם החוכר. הלל בן גריס אומר לחליפה בן יוסף, אלעזר בן השילוני, משהו בן יהונתן, יהודה בן רבה, והשמות הולכים ומתחלפים, רק הפקיד יושב, מקבל את האנשים, מחתים אותם על שטר החכירה שאתם רואים כאן, ושנחתם בהרודיון, אז יש פרנסים. בעין גדי יש פרנסים בהרודיון, יש פרנסים בשפלת יהודה, תראו, זה כל הרוחב של יהודה, וגם פה יש עוד פרנסים, בשנה ראשונה בעין גדי, אתם רואים אותם פה, ישועה מרים בחורון בר, יוחנן בר ישועה מרים בחורון בר ישמעאל, פרנסו היא דשמעון בר כוסבא. אגב, זה כתוב בארמית כנראה, כי זה בגלל שזה שנה אחת, כלומר, המלחמה פרצה, והנורמות האלה כנראה עוד לא באמת הופנמו, ואתם רואים שהשטר הזה באופן חריג כתוב בארמית. יש מפקדי צבא בתעודות, בשטרות, שוב, אין לי זמן, אני עכשיו רץ, אבל אתם רואים פה את יונתן ומסבלה, שני אנשים ששמם חוזר בכל האיגרות, והם הנמענים של כל האיגרות שנמצאו במערת האיגרות, כלומר, הם מפקצי הצבא בעין גדי, ויש לי עוד מפקד אחד שיושב בהרודיון, מורבת מספר 43, משימות בן קוסמה לישוע בן גלגולה ולאנשי הכרח או הברך, שזה דיון שלם, מעיד אני עליי את השמיים שמתפסד מן הגדיים שאצלכם, ועוד ועוד, אבל יש כאן מפקד צבא, מפקד צבא אני יודע כי בשטר אחר הוא מכונה ריש המחנה, ראש המחנה. יש גם התכנסות אל גבולות המדינה היהודית של אותם ימים, אתם יכולים לראות את זה במה שהראיתי קודם, ויש גם את הביטוי שהזכרתי, חורבן בית ישראל, בתעודה שכמו שאמרתי התגלתה לפני 12 שנים, אתם רואים אותה כאן, בטרן 10 לכסלב, שנת 4 לחורבן בית ישראל. רוב החוקרים מסכימים שחורבן בית ישראל מכוון לסופו של מרד בר כוכבא, ובית ישראל זה אולי אפילו שם של אותה מדינה. אנחנו מכירים אותו בעוד שתי תעודות נוספות, היה שלום בכל בית ישראל, בתעודה מספר 42 מוואדי מורבת, בטוב אתם יושבים אוכלים ושותים מנכסי כל אחיכם בית ישראל, ולא דואגים לאחיכם לכל דבר, זה איגרת מספר 47, ממערת האיגרות, בית ישראל חוזר על עצמו 3 פעמים, כנראה שזה השם של הקולקטיב הזה, אנחנו קוראים לעצמנו היום מדינת ישראל, בן גוריון התלבט בזה, איך לקרוא לנו, נכון? מדינת יהודה, מדינת ישראל, היו אז הרבה דיונים, כן? אז כנראה של המדינה הזאת, שבשמה יש מפקדי צבא, פרנסים, בעלות על אדמות, הנפקת מטבעות, כל הדברים האלה קראו בית ישראל, וסופו של מרד בר כוכבא, בשטר הזה שאתם רואים, זה אותו שובר של כתובה שהזכרתי קודם, זה נכתב כנראה בשנת 140, כי כתוב שנת 4 לחורבן בית ישראל, כלומר סוף מרד בר כוכבא של שנת 136, מביא אותנו לשנת 140 לשטר הזה. למה אני אומר את כל זה? אני מדלג ממש לשקופית האחרונה על כל הדברים האלה, כי, תסתכלו, כשמסתכלים על הכל ביחד, כשהשפה העברית פתאום צצה, כבמין פקודה שצריכה הייתה לבוא מלמעלה על ידי שלטון מרכזי, כשיש מניין רשמי במסמכים בשנת 1, בשנת 2, בשנת 3, כשהמניין על התעודות האלה, בארכיון של אליעזר בן שמואל, אבל לא רק בהם, אלא בעוד 13 תעודות נוספות, יש מניין לנשיא על ישראל, אם יש מערך של פרנסים, אם יש מערך של מפקדי צבא, אם יש בעלות על אדמות, ובשם המנגנון הבר כוכבאי, מנהלים את כל עסקאות הנדלן האלה, אם יש מערך של הנפקת מטבע, שאגב, לא הזכרתי וגם אין לי זמן להרחיב, אבל אנחנו יודעים על אלפי מטבעות שבעצם הוטבעו בשנה השלישית במרד בר כוכבא. זאת אומרת, רגע, המלחמה, איך מנפיקים מטבעות? מסתבר שמנפיקים עוד בשנה השלישית. יש בעלות על אדמות בשנה השלישית, יש מחירה של אדמות בשנה השלישית, ובסוף גם כולם מתכנסים, יש איזה מין התכנסות כזאת, גם מעבר הירדן וגם כן, כמות אחרים לגבולות יהודה, ובסוף גם ביטוי כל כך משמעותי לחורבן בית ישראל, אני חושב שעל כל זה אפשר לקרוא למה שהתקיים כאן במשך 3.5 שנים, מדינה, מדינת בית ישראל, שבהנהגתה עמד בר כוכבא, רבי עקיבא אולי קשור בצורה כזאת אחרת למרד בר כוכבא, כמעט לא הזכרתי,
אבל גם פה פרופסור קצוף רמז לטביעות האצבע של רבי עקיבא, נכון? בחלק מהשטרות, או נדמה לי, אני חושב שגם עמיחי אתה עסקת בשטרות 21 ו-22, נדמה לי, מארכיון בבטא, אם אני זוכר, אבל עקבות של הלכת רבי עקיבא שנמצאת פה ושם, גם במטבעות שמונפקות על פי שיטתו הלכתית של ארבעת המינים עם הדס אחד בערבה אחת, אם תרצו גם נוסח המסורה ששולט בכל 15 המגילות, אם יש פלורליזם טקסטואלי בקומרן 70 שנה קודם לכן במגילות של בר כוכבא, הכל מתכנס לנוסח המסורה, רבי עקיבא שחי בדור יבנה, כולנו יודעים עד כמה כל תג וכל קוץ וכל כן, דבר שאסור לו לזוז ממקומו כי צריך לדרוש אותו, עד כמה הוא החזיק מן המסורה, ויכול להיות שגם את רבי עקיבא אנחנו רואים פה מאחורי הקלעים, למדינה הזאת שסך כל הסעיפים שאתם רואים כאן מעידים על קיומה, וגם על חורבנה בשנת 136 לספירה. טוב, רנון, יכולנו לשבת ועוד לשמוע אותך עוד הרבה זמן, אז תודה רבה רבה, אני לא בטוח שיש זמן לשאלות, אבל אם יש מישהו שרוצה בצורה קצרה לשאול שאלה או להעיר הערה, אז הוא מוזמן לעשות את זה. טוב. עזרתי הרבה מזמנכם, סליחה. השארת אותנו מאוד, ואני חושב שהיה מתאים מאוד לשמוע אותך בתקופה הזאת של בין המצרים, לחזור אל הריאליה של התקופה החשובה הזאת בהיסטוריה שלנו, ונתת לנו תמונה מרהיבה של הידיעות שמצטברות לאורך השנים וככה מתחדדות. אז שוב תודה רבה, תודה רבה לכם על ההשתתפות, וכפי שפתחתי, תודה רבה לכם גם על ההשתתפות במהלך כל השנה. אנחנו נתראה בתחילת חודש ספטמבר אחרי חופשה, ואני כבר יכול לומר לכם שמי שיפתח את השנה יהיה השופט ניל הנדל, שנזכה לשמוע אותו כפותח את סדרת המפגשים שלנו בשנה הבאה. אז תודה רבה לכם מאוד, אני יכול לומר לך דורון, היה פה דבר יוצא מן הכלל, להתחיל ב9:30, עד אף פעם לא עשינו את זה במפגשים האלה, ומספר המשתתפים היה מכובד ביותר, אולי מן השיאים שהיה לנו, אז זה מלמד, אני חושב, על העניין שעוררת בנו, ושוב, אני מודה לך מאוד מאוד. תודה רבה לכולם, תודה מיכאל.